ראובן רובי ריבלין והגברת נחמה ריבלין, ראש הממשלה ושר הרווחה והשירותים החברתיים מר בנימין נתניהו והגברת שרה נתניהו, יושב ראש הכנסת מר יולי יואל אדלשטיין, שר הביטחון מר משה בוגי יעלון, המפקח הכללי של משטרת ישראל רב ניצב יוחנן דנינו וסגן הרמטכ"ל האלוף יאיר גולן. קהל נכבד, זה גם המקום לציין שכבוד נשיא המדינה יזם את הערב הזה שירים לזכרם לפני 5 שנים, כשכיהן כיושב ראש הכנסת 18 ביחד עם משרד הביטחון, אגף משפחות והנצחה והמוסד לביטוח לאומי, כדי לאחד את משפחות הנופלים מקרב חללי צה"ל ונפגעי פעולות איבה. שירים לזכרם, הפקה משותפת של הכנסת, משרד הביטחון, אגף משפחות והנצחה והמוסד לביטוח לאומי, אגף נפגעי פעולות האיבה. כתב וביים רוני אבירם, הפקה נוער הפקות, ניהול מוסיקלי אמיר לקנר. שירים לזכרם בעוד זמן קצר. Oh.
עכשיו אסתם עם כובד הנענה לטוב אפור את כל גמיה ואפור את שמות עיניה הבוחות תסבור שער חצה לבן לפרוח שם בדרך שבסתה עם כובד הנענה לטוב עבור את כל גניה לחוף את שמות עיניה הבוחות תסבור שלוש נקישות בדלת. החרדה, לא לפתוח. שלוש נקישות נוספות. התפילה החרישית. הרצון לברוח. הרי ידעת, אמא, בלילות ללא שינה ובתקופה הכי קשה, שיכול להיות שהיא תגיע, בלי אזהרה מראש. הנקישה. והם יבשרו נבוכים, כשהם יודעים, וגם את, שעולמות שלמים מתרסקים באחת המחשבות שרצות התינוק הזה שלך וחיוכו הראשון הילד שאין כמוהו בעולם ואיתו הביטחון שיקבל את כל האהבה שיש בך לתת שלום כיתה א' שלום כיתה ב' הטיולים, הצחוקים הגאווה האינסופית הרי הילד שלי הוא יצירה אלוהית, הנער החכם שחוזר מהתיכון, האלם שליווית עם המשפחה לבקום בבוקר הראשון. הטלפונים מהשטח, הכל בסדר אמא, לא לדאוג. החיבוק כששב הביתה, ריח הדרכים שלא ימוג, התחינה אל אלוהים שמור עליו, התפילות, הבקשות, רק שישוב אל אמא שלם ובריא, ועכשיו הנקישות. ואנחנו בוכים איתך, אמא. אנחנו העם, ויש בנו כאלה שהיו סנטימטר משם, ואותו הרסיס או הכדור, אותו תסריט של דם ואש, היו יכולים על כל אחד מאיתנו להתרגש. ולבנו בוכה על חבר. תחזור אל אחי. על הצער, על כאב שאין לו סוף. על מותו של הנער. אנחנו איתך, אמא, ואיתך, אב שקול, עם האחות והאח, עם הרעיה או החברה בכל המלחמות, מאז תשח, במבצע קדש, בששת הימים, ודמעותינו כזרים על קברי חללינו במלחמת יום הכיפורים. אנחנו איתכם במלחמת לבנון הראשונה והשנייה, בעופרת יצוקה. אנחנו איתך, אם הלוחם הדרוזי, ועם משפחה בדואית, ועם המועקה. עם אלה שנפלו בפעילות הביטחון השוטף ובמבצע עמוד ענן, והם רבים כל כך, והם חלק מהווייתנו, מ-48 ועד אחרי צוק איתן. אנחנו איתכן, המשפחות, בכל עיר ויישוב, בקיבוץ, במושב. אנחנו כאן כדי לומר שבנכם לא נפל השווא. לא לשווא. אנחנו איתכן בערב כזה בגליל ובנגב, בבירה, בתל אביב, בשרון, בחיבוק גדול של העם, בערב יום הזיכרון. ועצוב לנו, עצוב כל כך. כי אתם זה אנחנו, ואנחנו איתכם, ההורים, הרעיה, החברה, האח. כואבים את המחיר שיכאב, שכואב, את הדמעה היקשת שבעין. הדמעה שבלב, בתפילה שמה שהיה לא יהיה,
ואנה עשה בבקשה שעל סבתלתנו לא תשמע עוד כזאת נגישה. Yeah.
יונתן, יוני ברנס, לוחם צנחנים, יכול היה שלא להיות בפעולה ההיא. הוא היה אמור לעבור ניתוח בכתף, וכשחזר מהרופא, אמר לו אביו פייר. כך חופשה, אתה לא לקחת בכלל, תשאר בבא, לא, לא, יש לחץ. ואז הוא חזר, וביום שלישי קרה, בלילה קרה המקרה. אני נוסעים בצער השתיקה. יום שלישי, 20 בינואר 1988. חוליית מחבלים חוצה לשטח ישראל ליד קיבוץ מנרה. כוח צנחני מחסל את המחבלים. יוני נפצע אנושות. אנחנו ישנו, באו בשתיים בלילה, דפקו בדלת, ראיתי שתי קצינים. אמרתי, מה קרה לו בדיוק? לא יודעים. אמרתי, לא יודעים, התיישבתי, אמרתי, לא זזים עד שלא תגיד לי מה קרה בהם. הם היו בלחץ. בסוף הם אמרו לנו שהוא נפגע בראש, וזה שהוא בחדר ניתוחים. הגענו שם, הרופאים אמרו לנו, אנחנו סופרים את הדקות עכשיו. אמרתי, ואחרי הדקות נספור את השעות, ואחרי השעות נספור את הימים. זאת אומרת, לא נתנו לנו סיכוי מההתחלה. התמונות שאני זוכר אותו זה בבית חולים. כאילו ישן שם, כזה. ואז נתנו לנו להיכנס, ו... זהו, שכב עם התחבושת על הראש. זהו, כמו תינוק. 4 ימים נאבק יוני על חייו, עד שנפטר מפצעיו. כשאמרו לי שהוא נפצע, אמרתי, הוא היה במקום שלא היה צריך להיות. אבל זה היה הרצון שלו. המגד שלח את יוני לקרוא לקשר. לא מצא את הקשר מיד, אז הוא חזר לביני, הוא אמר, אני יוציא איתכם, אין זמן. ככה זה היה. הוא לא היה צריך להיות שם בכלל. בני היה המגד, בני גנץ. אופה. לימים הרמטכ"ל. בני הכיר את יוני ברנס עוד כנער, כשבא לבקר את משפחת דביר, ששכלה 2 מבניה. בני היה מפקדו של אחד הבנים, גדי דביר. הייתי מפי אחד של הצנחנים, כשגדי נהרג יחד עם אחיו, ובעצם היו שכנים בחולון. אני הולך עם יוני להזכרות של גדי. אני כמו המשפחה כבר, זה לא... אז הסיפור הוא לפני הצבא בכלל. הוא מילא את מקומו של הקשר הקרוב שלי, ורצה להיות לידי. היינו מפקד תקדות, קיבלנו דיווח על חדירה. נוסעים, אני מדבר בקשר, יוני מתארגן מאחורה בג'יפ, תוך כדי נסיעה. אנחנו מגיעים לאזור ההתפקלות, אני רואה חילופי אש לפניי. אני פורק, אני רץ אליהם, אנחנו צועקים קדימה, אסתר, אנחנו מסתרים על המחבלים, יוני מגיע מאחריי, כל... אנחנו מחסלים את המחבלים, ואז אני רואה שבכלל הרופא מטפל ביוני מאחור. מאוד מהיר, אלא מאוד מאוד מהיר. קרב של שניות. יוני נהרג לידי. ירו עליי, פגעו בו, אותה התקלות, באותה לחימה. אני רץ קדימה, קורה מה שקורה, וזה לא, אתה יודע, זה מאוד מאוד קרוב, מאוד אינטימי. זה יכולתי להיות אני באותה נשימה. יכולתי לא לשבת פה עכשיו, ויוני יכולה לשבת פה ולספר סיפור. כל אחד מגדיר את זה אחרת. מזל, גורל, אמונה, לא יודע. ולי יש את הזכות הזאת שאני יכול לבוא לפה כמה פעמים בשנה, להגיע להזכרות. זה חלק מהיתרון והכאב שיש במדינה קטנה, שהופך אותה לפעמים למדינה גדולה. היכולת הזאת לשמור קשר ולהיות ביחד. היית חבר, היית, הלכת בשבילים, בראש מורם הלכת לאלוהים. הבן שלנו הקטן, אדם פעם כעס עלינו, הוא אמר, נתתם לו למות, נתתם לו ללכת. אז אני כאילו, אתה באמת חושב שאם הייתה אפשרות להגיע עליו, כל החברים שהוא ראה והמשפחה, לא היינו רצים עליו ומביאים אותו חזרה. תגיד לי איך לעצור. אני לא יודעת אם הייתי צריכה להסכים. זה
הפסקתי לעבוד, הפסקתי לרצות. אני אומרת, זה לא נכון. זה לא קרה. לא הפסקתי לבכות. אבל לבכות, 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 בלי... זה קשה להסביר. סתיר הדמעות בכל לילה, תגיד לי עד מדי. אני לא בוכה הרבה. אבל כנראה שזה מעלה. התרגלתי לחיות עם הכאב. זה ניתן בפנים, כנראה. עשרים ושבע שנים עברו מאז שבני יונתן הצנחן נפל בקרב. השנים חלפו, געגועים גברו. החברים שממשיכים להגיע לבקר, מסתכל עליהם, ואז אני מנסה לדמיין איך אני, איך נראה עכשיו יונתן. היה יכול להיות אבא עם ילדים, הייתי מניף בגאווה את אחדיי, בניו של בני הצנחן. מה שמחזק ואולי מקל מעט, זה הזיכרון והידיעה שזה חלק מן המחיר שאנו נדרשים לשלם, על מנת להיות עם חופשי ולחיות בביטחון בארצנו. אני מתכבד להזמין את יושב ראש הכנסת, מר לוי יואל אדלשטיין. תודה רבה. את השיר המרטיט, הנה מוטלות גופותינו, כתב חיים גורי, איש הפלמ"ח. למחרת היוודע אסון נפילת שיירת לוחמי הל"ה שהיו בדרכם לגוש עציון הנצור במלחמת העצמאות. ראה, הנה מוטלות גופותינו, שורה ארוכה ארוכה, פנינו שונו, המוות נשקף מעינינו. איננו נושמים, קווים, מגוסים אחרונים, והערב צונח בהר. ראה, לא נקום להלך בדרכים, לאורה של שקיעה רחוקה. לא נוהב, לא נרעיד מיתרים בצלילים ענוגים ודמומים. לא נשאג בגנים את הרוח עוברת ביער. ראה, אמותינו שכוחות ושותקות, ורעינו חונקים את בחיים, מפת סרימונים מקרוב ודליקה ואותות מבשרים שערה. האומנם תתמינונו כעת, הן נקום, והגחנו שנית כמו אז, ושבנו שנית לתחייה. נדדה איומים וגדולים ועצים לעזרה, כי הכל בקרבנו עוד חי ושוצף בעורקים. ולוהם. הנה מוטלות גופתנו, שורה ארוכה, ואיננו נושמים. אך הרוח עזה בערים ונושמת, והבוקר נולד, וזריחת התללים רוננה. עוד נשוב, ניפגש, נחזור כפרחים אדומים. תכירונו מיד, זו מחלקת ההר האילמת, אז נפרח את תידום בערים, זעקת עירייה האחרונה. שהבטיח לא הניח את חרבו
נפלאים, בנים מקסימים, יפים, צעירים, מוכשרים. להסתכל ולהגיד, היה טוב, היה טוב. קודם כל, מה שהיה, היה משהו טוב. מעבר לזה, יש הבנה שיהיה לנו שליטה על החיים שלנו. שלושת הנערים שנחטפו ונרצחו, שלוש אמהות. דיברנו איתן על חומות של כאב וזיכרון, על התמודדות וחיוך של תקווה. כשאמרו לנו לחזור הביתה וחיכינו לחדשות, והבנתי שזה רע, הזמן הזה של לחכות, שיגידו בצורה יותר מסודרת, היה כאב פיזי שעד עכשיו להיזכר בו כואב לי. ולספר לילדים, לקחת אחד-אחד פרחים יפהפיים ולדעת שאת הולכת לרמוס אותם, זה היה זוהר. כל המשפחה נמצאת, ואז כיסא אחד מאותם. שאלת מקודם אם אפשר להסביר את הכאב הזה? אין לו מילים. פשוט אין לו מילים. לפני ששמעתי את הקלטת של הטלפון של גלעד, ביקשתי מאיש צוות המסע ומתן הנפלא שהיה איתנו להכין אותי לשמיע את הקלטת. והוא אמר לי, רחלי, ממה את מפחדת? אמרתי, אני לא יודעת, אולי אני אתפרק. אז אמר, אוקיי, ואז מה? אז חשבתי שנייה, אמרתי, ואז אני אסוף את עצמי בין יקום. אני עד היום לא שמעתי את הקלטת, עד היום. זה לא עושה לי טוב, אז אני לא שומעת. אנשים מתפעלו, לא שומעת. אני מחפשת, ממש מחפשת, מתאמצת, לעשות דברים שיחזקו אותי. היו הרבה רגעים קשים, אבל יכול להיות שבמובן מסוים, שבוע שעבר היה לי הכי קשה. זאת אומרת, עוד שבת ועוד שבת ועוד יום ועוד חג, וגלעד לא חוזר, הוא לא יחזור. אותו יום שמצאו אותם, לא בחיים. ריח מוכר, צליל כל ככה שפתאום מבזיק, שיר שהכל צליל קולו שהוא שר. עוד דבר. הדברים הקטנים האלה, שהגינה שלנו נראית כמו שהיא נראית, כי הוא לא בא לכסח את הדשא, זה... כשאני נוגעת במקום הזה, זה הכי כואב שיכול להיות. זה לחיות אותו ולזכור אותו, בלי שזה אוטומטית יהיה כאב. למה שזה יהיה כל הזמן כאב? זה יכול להיות זיכרון בלי כאב. השביל הזה מתחיל כאן. פעמיים חלמתי עליו, הוא היה כמו בתוך שובל של אור, עם פנים קורנות, הוא רק חייך, ואמר לי שהוא מאוד אוהב אותי. לפעמים אני עייפה מההתמודדות הזאת. זה דורש כוחות יום יום, שעה שעה, ולפעמים אתה אומר, אין לי כוח להתמודד, אין לי כוח. זה... התמודדות. אני הסתכלת על שלושת האבות, הם היו פחות מול המצלמות. רגשית, הם שם בדיוק כמון. התחושה של השותפות גורל הזאת של כולם בסיפור הזה. אחד המפקדים ניגש אלינו ואמר שהוא כבר היה איזה שלושה שבועות לו בבית, שלו ארבע בנות, והם באו אליו ואמרו לו, ציירו לו ציורים וכתבו לו, אבא, אל תחזור עד שתמצא את אייל גלעד הנפטר. אל תחזור. רוצים להמשיך לחיות. לא רק לשרוד. הברכה של שלושתנו זה שיש לנו ילדים קטנים בגיל הזה, והם מלאי אנרגיה, והם צריכים את שלהם, והם דורשים את שלהם, ומושכים אותנו בסערות לתוך החיים. והלוואי ונצליח באמת להגיע לעוצמות של השמחה לצד הכאב, שילוו אותנו בכל החיים. אני חושבת שהעם התגלה. אמרו, הילד שלך זה ילד שלנו. היכולת להתחבר ככה ולהרגיש שותפות ולהרגיש משפחה, זה כל כך לא מובן מאליו. בעולם שכל יום אלפי אנשים נרצחים,
אז פה בכל הארץ ובכל העולם יהודים לא ישנו בלילה כי שלושה ילדים לא חזרו מבית ספר? אחווה של אחים. מה זה ביחד? ביחד זה נותן המון כוח. יהיה טוב, אנחנו מאמינים בטוב, אנחנו אופטימיים. אני תמיד מנסה להזכיר לעצמי שאני מנסה לא לשאול למה, אלא למה. זה המצב, זה קשה, אבל זו דרך הנכונה. יש מקום לכאב, יש מקום לחולשה, יש מקום להרבה תחושות. תן חיוך בלי שום סיבה. לפעמים צריך לחייך לאדם, יכול להיות שהאדם הזה הוא אתה. כן, יש לנו רגעי שמחה. אני לא מתביישת להגיד. יש לנו רגעים גם של צער, של כאב. אני חושבת שהחוכמה לתת לכל דבר שמגיע את המקום, כי כך אנחנו. אנו מתכבדים להזמין את ראש הממשלה ושר הרווחה והשירותים החברתיים, מר בנימין נתניהו. את השיר מכתב מיוני איבד אהוד מנור מתוך מכתב שכתב יוני אחי הבכור, מפקד סיירת מטכ"ל שנהרג במבצע חילוץ החטופים באנטבה שנושא את שמו. אהוד שזר ביד אומן כמה שורות מכמה מכתבים שביטאו את המיית ליבו ושירת חייו של יוני. אני יושב עכשיו בלב מטע זיתים. חוץ מחיילים אין נפש בסביבה. הגזעים עתיקים, העלים רוטטים, כי הרוח בם עוברת בשלווה. אני רוצה שנהיה כאן לבדנו, שכל הזמן שבעולם עוד לפנינו. בדמיוני אני רואה עכשיו את שנינו עולים ונישאים גבוה בשחקים, ביחד חותכים בתחלת מעלינו, מרחפים אל סוף המרחקים. יש לי המון תוכניות כמובן, ואת אהובתי נמצאת בתוך כולן. עוד שבוע אהיה בן 23. לא מצטער על כל מה שעשיתי, וממה שעשה לא אחשוש. עוד מאמין בארצי ובעמי, עוד מאמין בך ובעצמי. האם קראת את הפתק על הראי? כל מה שכתבתי בו נכון בהחלט. רציתי בבוקר מאוד שתדעי שאני אוהב אותך. אוהב באמת. כל כך הרבה כבר עברתי כחייל, שאם אמות עכשיו, זה יהיה צחוק הגורל. עלים עוד אתי כי הרוח בא עובר
הזמן שבעולם עוד לפנינו. עוד שבוע בן 23 לא מצטער על כל מה שעשיתי וממה שעשה לא אחשוש. עוד מאמין בארצי ובעמי, עוד מאמין בך ובעצמי. עוד שבוע בן 23 לא מצטער על כל מה שעשיתי וממה שעשה לא אחשוש. עוד מאמין בארצי ובעמי, עוד מאמין בך ובעצמי. אני קיבלתי צו סל 8. שני חיבוקים נהירים. אמרתי לו, אמרת שלום לילדים, כאילו ראיתי אותו נפרד, היה לו מאוד קשה, אז הוא עשה את זה. התחלתי לבכות כמובן, קשה. היה בי צורך לחכות שם לראות אותו, הוא פשוט נעלם לי. הוא רץ, פשוט רץ. הלילה נהרג חייל צה"ל בפעילות מבצעית ברצועת עזה. מדובר ברב סמל ראשון יאיר אשכנזי, בן 36 מרחובות. זה נורא היום, מודה. כל אחד שיוצא למילואים, בעיקר שמדובר באבות לילדים, משפחות, הם לוקחים את הסיכון הזה, הם יודעים את זה, כמו יאיר. מצד שני, כמו שהוא אמר, שבאמת אם הם לא יעשו את זה, וכל אחד יתנער מאחריות, אז המדינה שלנו פשוט עבודה. אני הכי גאה בו בעולם, באמת. קשה להגיד את זה. מאוד קשה להגיד את זה, להיות גאה בו על זה שהוא מת, אבל כן, אני יודעת שהמטרה שלו מקודשת, ואם נמות ואם לעזוב ילדים כאלה מקסימים שהוא היה כל כך מחובר אליהם, זה רק למען המדינה הזו, ואנחנו היום נוכחים לדעת שבאמת, כאילו, זה החוזק שלנו. שלמרות הכל אנחנו נשאר פה, ואנחנו פה בשביל להילחם ולשמור על המדינה שלנו, ולא משנה באיזה מחיר. והילדים האלה ישלמו את המחיר כל החיים. גם אני. נכנסו בחמישי בלילה, אחרי שזיהו מחבלים, כנראה מנהרה שהייתה שם. באיזשהו שלב התחילו יריות, ואז נפגע בעורק. פינו אותו במסור כסול, הלך לי עד פעמיים. גם אם הוא היה מגיע ועושה לי מורק. הוא אף פעם לא ביטר על המילואים. חברה איכותיים, מדהימים. החבר'ה הכי טובים שיש, הכי האליטה מבחינתי. אני בטוחה שהם יודעים את זה גם.
יש לה אור בעיניים כמו שלו. להסתכל קדימה זה קצת קשה. כי כשאני מסתכלת קדימה, אני רואה את הבר מצווה של הילד, ואני אומרת, הוא לא יהיה שם. אז הוא רואה את האופניים שלו, והוא לא יהיה שם. תמיד אמר לי, אם יקרה לי משהו, אני רוצה שתמשיכי הלאה. הדבר האחרון שהוא היה רוצה זה לראות אותי עצובה כל הזמן, או לראות אותי דואכת לאן שהוא. הוא תמיד היה עם הראש קדימה, תמיד, תמיד, תמיד. המדינה הזו גובה מחיר כל כך כבד מכל כך הרבה משפחות. אז במקום זה אפשר לקחת את זה עם העצב של זה, עם כל הקושי של זה, למקום הטובים. זה מה שאני משתדלת לעשות. עוד חודש, עוד שנה. ערב טוב. יאיר אהובי היה לוחם במילואים. אני חושבת שזו זכות גדולה לעשות מילואים. אין לנו ארץ אחרת, וזו לא סיסמה, שעל הגנתה נופלים הטובים ביותר. ואתם לוחמי צה"ל, בסדיר, וחבריו של יאיר, אתם ארץ ישראל היפה, הכי יפה שיש. יאיר שלי נפל למען המדינה שהוא כל כך אהב, אבל בזכותכם לוחמי צה"ל, הוא נפל לשווא. אני מתכבדת להזמין את צה"ל. זכרו לברכה, שנפל במבצע צוק איתן למפקדו, רב-סרן עידו. ולעולמם של שניים מחייליו ולצוות, הוא מאיר באור בוהק את תחושת השליחות הלאומית, החברתית והחינוכית שפיימה באדר כמפקד צעיר. כמו גם את הבגרות והמחויבות לאדם אשר הוא אדם שיוכלת להתפרד ממנו. גם בעצם הזה אנחנו קוראים את אדם, צבא ראשון מאורון שאול, זכרה מברכה, שם מיובי צהר, ומחויבים לעשות כל יכולתנו כדי להשיבם לארצם. לעידו, המפקד שלו, המשימה העיקרית שמעסיקה אותי בימים אלו הם שני סיפורים על חיילים וההתמודדות איתם. סיפורים שאני לומד המון מהם. הראשון הוא חייל מדהים שכל מי שבא איתו למגע מתאהב בו. עלה מאתיופיה לפני שנתיים וחצי, ומאז למד חודשיים עברית ומדבר בצורה טובה. כל שאר הזמן עד הגיוס עבד, וביחד עם אחיו גייס 100,000 שקלים לתת להורים לקניית דירה למשפחה כדי לעבור ממרכז הקליטה שחי בו. הוא עבד במטבחים ובמלונות לקיצור מוסר עבודה שאני מקווה שאגיע לחצי ממנו. הכרתי במרכז הקליטה ונחשפתי למצב הקשה באוקראינה. עם מקרר מקולקל, מקום מאוד קטן להרבה נפשות, למזלי הצלחתי לארגן מקרר, תנור, מיקרוגל, קומקום, מחם ושידה, להעביר אותם לדירה החדשה. אבל המצב הכספי והחובות הביאו לכך שהחייל רוצה לעבור ליומיות על מנת שאחיו, שלומד בכיתה י"א, לא יצטרך להפסיק ללמוד ולעבוד. כמה שהוא חלם ורצה להיות בסיירת, הוא לא ייתן לאחיו לא להשיג בגרות כמוהו. כרגע המצב מיוצב עם סיוע מהתש ותרומה שהצלחנו לארגן. החייל השני, סיפור שונה, הודיע לי שהוא לא מעוניין להיות לוחם. לא מתחבר לשליחות, לא מתחבר לרימונים, ונשקים וכל הרבק. הוא חשב שהטירונות זה אתגר, כיף, אבל הבין שזה דורש יותר מסתם מאמץ, וכרגע הוא מסתובב, כבוי ואדיש, ומעדיף לא להיות קרבי. על מנת להשקיע ולהתפתח באזרחות.
הוא בא ממשפחה שלא מעודדת אותו להיות קרבי, וגם חברה שלו לא רוצה אותו קרבי. הבעיה שהוא חייל טוב. לקחתי אותו לשיחה אישית, ועברתי איתו על כל הנושאים שאלה. אמרתי לו ששליחות זה לא לנפנף בדגל ולשיר את ההמנון, אלא לעמוד בשני טורים בדרך לעזה, כשנופלים קסמים על משפחות של חברים שלך. דיברתי איתו על משמעות של צוות, על הצוות שלי, על האווירה בקרב הלוחמים. אמרתי לו את האמת עליי ועל הסמל, שאנו רצים כבר הרבה זמן ביחד בעלי דעות פוליטיות, 180 מעלות הפוך, וזה לא מונע מאיתנו לישון ביחד כפיות כבר שנתיים בשטח, לאהוב ולעבוד אחד עם השני בצורה אדירה. זה מה שיפה בצבא, שאתה נפגש עם אנשים בלי המחיצות. חשבתי שהצלחתי להציט בו ניצוץ, אבל למחרת החייל חזר אליי כבוי ואדיש, וביקש לעזוב. האתגרים הללו מוציאים ממני כוחות חדשים ממקומות שלא חשבתי שיתקל. אני מרגיש שיש משימות ואתגרים לפניי, וכל הזמן לומדים ומשתפרים. בקיצור, שמח אצלי מהדר גולדין. מכתב קצר של מפקד צוות צעיר בפלוגת הסיור של חטיבת גבעתי למפקדו, המשקף את אתגרי הפיקוד של מפקד שמבין את משימותיו גם כמחנך רגיש לפקודיו. מכתב המוכיח שיש לנו דור צעיר שאפשר לסמוך עליו. נפרדים בשמחה, כי היום לא
ינואר 1968. הקשר עם הצוללת דקר ניתק בדרכה מאנגליה לחיפה. 69 לוחמים נספו. בביתו של רענן יעקב, מפקד הצוללת, מחכים רעייתו ושלושת ילדיו הקטנים. גידי בן 8. ואתה? 4.5. וגידי? גידי בן 10. בן 8 מבין שקרה משהו. משהו כנראה לא טוב, אבל לא ברור בדיוק מה קרה. באיזשהו שלב מבין שאין לך אבא בעצם, זה השורה התחתונה. עד היום, 50 שנה אחרי, פלוס מינוס, כן? אני פוגש אנשים, והם אומרים לי, תשמע, אני זוכר את היום שהמורה אמרה לנו ככה, או שעמדנו על הקרמל וצפינו לים, או שירדנו לנמל כדי לראות אותה נכנסת. השלמה עם המצב, הבנה שהחיים עכשיו הם יהיו שונים ממה שהיו עד עכשיו. עם מי? הראשונה מכולם, כולל אפילו מאנשי מפקדת חיל הים ושטת הצוללות, שהבינה בשנייה הראשונה על מה מדובר, והתייחסה לזה ככה. ולדעתי תוך ימים ספורים התאפסה על עצמה. יש החלטה שממשיכים הלאה. במאי 1999, אחרי 31 שנות חיפושים, נמצאים שברי הצוללת דקר על קרקעית הים, בנתיב המתוכנן לישראל. נשכבתי על המיטה, וכן, בכי ופורקן. תעלומה של 31 שנה. זה צוללת, זה גוף, זה צוות, זה 69 לוחמים. זה לא האחד שבמקרה הוא המפקד ובמקרה הוא האב שלנו. אלא תעלומה שלא היה לך עליה שום מידע, שזה פתוח לספקולציות ולהשערות, ולעיתים לבלבולי מוח שאתם לא מסוגלים בכלל לתאר. אנשים שמתקשרים אליך בשעות הכי מוזרות ואומרים לך, תשמע, אני יודע לתת לך נון צדיק מדויק ו... טוב שהתאמצו כל כך הרבה שנים והשקיעו בזה כוח הרבה משאבים ומאמצים. זה מאוד חשוב, גם לי אישית בוודאי, אני חושב שגם לכל המשפחות. תראה, היו כל מיני חרושת שמועות סביב העניין, שהצוללת הפליגה לפה והפליגה לשם, והמפקד עשה ככה וכל מיני זה. השורה התחתונה היא שהצוללת נמצאה על הנתיב, איפה שאתה צריכה להיות, בכיוון מחרטון לכיוון חיפה, לאן שאתה צריכה להפליג. וכל הספקולציות סביב העניין הזה, ברגע אחד הכל התמוטט. גם כל הנושאים המיסטיים, איזה חטפו אותם וחייזרים, ועלו כל מיני דברים מהסוג הזה, הכל התברר כשטויות. אני וגידי, האח שלי, שנינו קצינים בחיל הים, לשעבר כמובן, מילואים. גם חלק מהנכדים התנדבו לחיל הים. השנה נסגר מעגל נוסף. רש, נכדו של מפקד הדקר, סיים בהצטיינות קורס פיקוד מתקדם על צוללות. כשאתה מחליט שאתה הולך לצוללות, אתה יודע מה יש לך על הכתפיים. הרבה אמת שואלים אותי אם אני לא מפחד בגלל מה שקרה, אם אני לא רואה את הקשר, או... התשובה היא ממש ממש לא. יש איזה פרק בלימודים שלכם על מה קרה לצוללת דקר? לא יודעים מה קרה. אפשר לספר את הסיפור על מה היה לפני, מה היה אחרי, מה היה במהלך ההפלגה, אבל לא יודעים למה היה הצוללת טבע. קשה לי מאוד מאוד להאמין שהיה שם איזושהי תקלת אנוש, בוא נקרא לזה. הערכה שלי זה שמדובר באיזושהי תקלה טכנית. תקלה טכנית כזאת לא מפחידה אותך כיום? תמיד יש סיכוי, כן? אנחנו נותנים לו לדעתי מענה מצוין, כאנשי צוות. ולא, זה לא מפחיד אותי. בחיפה נערך היום משט הצדעה לזכרם של 69 לוחמים של הצוללת דקר, שטבעה בהפלגת הבכורה מאנגליה לחיפה. היה טקס הנחת זרים איפה שהדקר טבע. וזה הפעם הראשונה שאני בעצם הגעתי לנקודה הזאת, לנוצדי כזה בדיוק. ואני הנחתי את זר ממשפחות השקולות, וביחד עם הזר גם זרקתי למים את אות הצוללן. כמו להניח אבן על קבר, בוא נגיד, אז בדרך קצת שונה. התרגשת? כן. להיות על מדים, בדיוק כפי שהצוללת טבעה, להניח זר וגם לזרוק שם איזה משהו אישי ממני, ריגש אותי הסיפור. בסוף, מה קרה פה? 31 שנה חיפשו את הצוללת. ואם תלך למדינות אחרות, אתה תגלה שהמון המון צוללות בעולם טבעו, ואף אחד לא חיפש אותם. ואני חושב שזה משהו מאוד יפה גם בצבא וגם בחברה שלנו, שזה נראה מובן מאליו. ברור שיחפשו את הצוללת, מה זאת אומרת? זה חיילי צה"ל שנהרגו. אנחנו 30 שנה נחפש את הצוללת, אין ספק בכלל. כשאמרת לאבא שלך שאתה הולך לצוללות, איך הוא הגיב? היה לו שם איזה פרץ קטן כזה, הוא אמר לי, אני לא יודע איך אני מרגיש עם זה. אמרתי לו, מה זאת אומרת? גם אבא שלי היה בצוללות, גם אתה,
יש לזה משמעות קצת כבדה. שתייה נוגה, הים עובד בערפל, ודומיה גדולה. זה חלק מהכאב. לחשוב על הדקות האחרונות. אם רואים את זה קצת בסרטים, כל מיני דברים דומים, אז... זה יש לך זמן, לא שניות, הרבה. אפילו יותר מזה, להעביר מידע, לתת פקודות, להבין לקראת מה אתה, לנסות להיחלץ מזה. עד היום, אני כל יום חושב על אבא שלי. 40 ומשהו שנה אחרי, אני כל יום... זאת אומרת, הכאב הוא קיים כל הזמן, הוא לא נהיה כאב עם השנים, אבל הם מתרגלים לחיות עם זה. אצלי בבית יש תמונה של אבא שלי, של הסמל של הצוללת, ותמונה של הדקר בסלון. אתה חולף על פני זה 30 פעם ביום. זה שם כל הזמן, זה לא... אנו מתכבדים להזמין את סגן הרמטכ"ל, האלוף יאיר גולן. גבורת מלחמה מאת רב סרן רועי קליין, זיכרונו לברכה. רועי מבטא בשירו השקפה ייחודית על הגבורה, דומה לזו של יצחק שדה 70 שנה לפניו. והנה סיפור של גבורה עברית ייחודית לאורך הדורות. והשיר הוא כך: כי גבורת המלחמה טובה היא רק שמקורה הוא ישר. אתה טהור, אתה יודע. כי גבורת המלחמה זכאי, רק כשמקורה הוא אור. אתה מאיר, אתה יודע. יושר זה לא רק איך לא לשקר, תמיד בין שתי נקודות מחבר. הוא פנימי ואמיתי, הוא מקור של רחמים וחסד אינסופי. אם יש בך חסד, אתה תהיה גיבור. בחיים יש מצבים שאת הנפש מוסרים לה. אין זמן ואין גבול, הרי אתה יודע. הגבורה הטהורה היא גבורת המלחמה הזו. מי כמוך יודע. שיושר זה לא רק איך לא לשקר, תמיד בין שתי נקודות מחבר. הוא פנימי ואמיתי, הוא מקור של רחמים, הוא חסד אינסופי. אם יש בך חסד, אתה תהיה גיבור. יושר זה לא רק איך לא לשקר. כל יום נרות ומברכת
שאלוהים ילך איתך למלחמה. כשאתה שוכב על החולות וקצת רעב, אז אני אשיר לך ואולי זאת נחמה. ואם תלך אתה יודע שאני כבר משתגע כגוע, איך הוא גומר אותי. והלילות הפכו ליום, מתפלל שזה חלום, ואתה רק אתה זה שתאיר אותי. ואם תלך אל המדים אז רק תחזור, ואת הזמן אין לעצור את זה בנות, וגרוע שכואב משאיר רחוב עמוק עמוק בלב שלנו. ואם אפשר שעד יוני האחרון שנולדת, שלא תלך לי לשנייה בזיכרון, והחיבוק ממך יהיה כמו שאהבת. שעד יומי האחרון אתה תהיה יפה בדיוק כמו שנולדת, שלא תלך לי לשנייה בזיכרון, והלוואי תחזור לשלום הביתה. לי הרגשה ש-26 שנים לא הרגשתי אותה. כאילו קיבלתי סכין בלב, אני לא יודעת איך להסביר את זה. אני שומעת מצלצלים באינטרקום. טל אומר לי, תחיל לצעוק. טל, אמא, אל תפתחי את הדלת. אמרתי לו, למה? הוא אומר לי, אל תפתחי, אל תפתחי את הדלת. פתחתי את הדלת קצת, תקלתי בחוץ, חשכו עיניי. וטל יצא חוצה והתחיל לצרוח צרחות שלא שמעתי בחיים שלי. מה? הסיוט של החיים התחיל. פס גם נהרג. כביש 12 בדרך לאילת. מחבלים פותחים באש של מכוניות ואוטובוסים שעוברים בכביש ורוצחים 6 אזרחים ישראלים. כוחות צהל והימם שהוזעק רודפים אחר המחבלים והורגים 7 מהם. במהלך המרדף נהרג חייל ולוחם ימם מאורך שקיבל בעבר 2 איתורים על לחימתו ואומץ ליבו, פסקל אברהמי. אנחנו לא מאכלים, לא אני, לא הילדים, לא ההורים שלו, לא החברים שלו, כולם לא מאמינים שפסקל נהרג, כי פסקל לא יכל למות. היה בון מומת שלם. פסקל אצלי הוא לא היה ברשימה של אלה שאמורים להיפגע בכלל עד שהוא יצא לפנסיה. והיה לא פשוט להתמודד עם זה. הכל נגמר. הם היו בדרך לעלות על הרכבים חזרה ליחידה, כדור אחד פגע בו, הוא שנייה אחת צעק איי, והוא נהרג. כאילו החברים שלו לא האמינו שהוא נהרג. הם לא האמינו שהוא נהרג. פגע לנו בבטן הרכה, ופגע לנו בפסקל. ואדם על 49, עם כל העומס של פעילויות, כושר גופני שומר כמו בחור צעיר. הוא אינסטינקטיבית, הוא ישר רץ לסור את המגע, רץ לפתור את האירוע. בפעילות מבצעית, הוא עבד שם כל כך מהר, שלוחמים שהיו איתנו לא הבינו עוד מה קורה. החתירה למגע שלו, הרצון להגיע ולהיות בזמן ולהשפיע, ולא חשוב איפה אתה נמצא, זה פסקל. פסקל לא היה לו פחד, בטח לא בפעילות מבצעית. אין דבר כזה בשום מקום בעולם, אין. יחידה כל כך מיוחדת ש... דואגת למשפחות השכולות שהם לא עוזבים אותם, כל הזמן ביחד. זה חברים אמיתיים, חברים לחיים, חברים לנשק, אחים בנשמה כולם שם. מישהו דואג. אחרי מותו המשיכו בני המשפחה את המורשת.
סימה, רעייתו, התגייסה למשטרה. מתן, הבן הצעיר, התנדב לימם. כל מפקד היה רוצה שיהיה לו פסקל אחד. אתה אומר, זה בדיוק ה-DNA, המסד הערכים שאני הייתי רוצה כמפקד, שיהיו לי לכל הלוחמים. סיפור אהבה של 26 שנים. אבל אנחנו לא נשבר, באמת לא אני ולא הילדים, ולא ההורים שלו. אנחנו ממשיכים את הדרך שלו, אבל אנחנו לא נוותר, שישמרו את זה כל העולם, שהאויב שלנו ידע שהוא לא ישבור אותנו. אנחנו נמשיך. תגיד לפסקל ש... כל החיים הוא בלב שלי ואני אוהבת אותו הכי הרבה בעולם, עד יום מותי. אנו מתכבדים להזמין את המפקח הכללי של משטרת ישראל, רב ניצב יוחנן דנינו. לזכרם של חללי משטרת ישראל, צה"ל ומערכות הביטחון לאורך השנים, אשר ערכיהם ומורשתם הם אות ומופת לכולנו. אני מקדיש שיר שכתב רס"ר עופר קנריק, זיכרונו לברכה, סייר במרחב מוריה, נהרג לפני פחות משבועיים, כשהיה במשמרתו את היה בדרכו לטפל באירוע. כל יום שעובר הוא פלא מסוג אחר. לפעמים הוא טוב, לפעמים רע ביותר. אין לאן ללכת, אין שום כוונה להיאבק. אתה זורם עם עצמך ואת הכאב ממס ומשתק. עם חליל קטן, חליפה זולה וצליל שריקה מפיך, הולך ברחובות העיר ולא חש כאב סביבך. כאב, מהו בכלל לעומת שמחתי הפנימית? אם יבוא אביס אותו קטן כצללית. שירי עצב לא התנגנו עוד, נעלמו להם מזמן. השעון שעל הקיר מתקתק, בקרוב את עייף ואפייק. עבר לו יום צחיח ומתוק, כמו שלא היה מעולם. ואין לטוב סיבה מוצדקת, הוא פשוט שם. את תשובי בינינו לפעמים
שוב בשמך נחייף ונלך, כי רעים שנפלו על חרבם את חיי הותירו לזכר, ונזכור את כולם, את יפי הבלורית והתואר, כי רעות שכזאת השנה היא שנת 82, ערב שישי. הטלפונים לא הפסיקו לצלצל. מלחמת לבנון הראשונה. ואבא אומר, כבר אשוב, כמה ימים וזהו. אבל אבא לא חזר מהקרב. צדוק בן מנחם, זיכרונו לברכה, רב סרן, בן 33 היה בנופלו. אנוכי רביב רם, אז בן 9, ניר בן 8, גד חי בן 3.5, ורעות בת חצי שנה, הילדה המיוחדת שסוף סוף באה לאחר 3 בנים. היינו אהבתו הגדולה בכל עולמו. בכל פעם שהיה חוזר מן הצבא, היינו קופצים עליו מאושר בפתח הבית. הגעגוע אליו הוא גדול ועצום מאוד. כמה חסרה המילה המעודדת של אבא. הצחוק המתגלגל, המשחקים המשותפים, הליטוף. אמא ציונה, האמא הכי מדהימה שבעולם. הייתה לנו לאם ולאב ולמשענת. מאז בעצם הותיר אבא אחריו חלל ענק. אבא הוריש לנו את שמחת החיים, הכו אופיינית לו, את מורשתו, את אהבת המוזיקה ואהבת האדם. שורשיו תמונים בנו עמוק עמוק. בהקמת הפרויקט של רביבו, היית גאה אבא, גאה מאוד בילדיך. כשנכנסנו לאולפן להקליט את השיר אבא, הדמעות זלגו, זלגו מאליהן. אבא יקר, לעולם תהיה חלק מאיתנו. אבא רז מזוודה ותרמיל, אבא לקח שני ספרים ומיל. אבא אמר לי אשוב לראותך, אמר לי שלום וכמעט שבכה. אמא אמרה זה הכל יסתדר, אבא יבוא בכל יום לבקר. תלכו לשחק תעשו מלחמות, אך למה עיניה היו אדומות? אבא, אבא תישאר, אבא, אבא אל תלך, אבא בוא אליי מהר. אז אבא, יצא מן הדלת וכל חרישי, פתאום הוא חזר לו כאילו שכח, חיבק אותי שוב בחוזקה והלך. אינני בוכה, אני ילד גדול, אני כבר
כאילו מבין את הכל. ורק בכל בוקר כשאני מתעורר, שוכב ומקשיב אולי אבא חוזר. אבא, אבא תישאר. אבא, אבא שנפלו בצוק איתן, מקס שטיינברג, ג'ורדן בן סימון ושון קרמלי, בודדים ממשפחתם בעת שהגיעו לשרת, מוקפים במותם על ידי עשרות אלפי ישראלים שלא הכירו אותם בחייהם, כשעם ישראל זוכר ובוכה. אני יש לי עכשיו ילד בעזה, ויש לי ילד ששלוש שנים היה משמר הגבול שהשתחרר משכן, ואין דבר כזה חייל בודד במדינה הזאת. כולם למען כולם. You now know why Max fell in love with Israel. It was all because of its people. As I talk to you right now, my heart feels heavy because I can't explain to you how deeply I already miss you. לא מכיר אותו, אבל גם שלחלוק כבוד אחרון לא צריך באמת להכיר את האיש שנלחם למעננו ונפל עבור כולנו. כבוד גדול להיות כאן. אני חושב שחובתו שכל אזרח במדינה, שחייל בודד שנהרג על הגנת המולדת, צריך לבוא ולכבד אותו. אין לי מילים. עם ישראל חי, תראה מסביב מה שקורה. שאף אחד מפה לא מכיר אותו. עשרים אלף איש ואתה הראשון, 20,000 איש אחריך שום, צועדים בשקט עם פרחים, שתי אחיות, 20,000 אחים. אוהדי הכדורגל שהגיעו עם הצייפים של הקבוצה, בחורה עם דגל שלא ברור לה למה היא כל כך בוכה בלי להכיר אותך. 20,000 איש ואתה הראשון, 20,000 איש אחריך שום, צועדים בשקט ולהיפרד, להגיד שאין דבר כזה חייל בודד, ושעם לא לבדד ישכון. כל עוד ישנם בטקסס, בחיפה, בגוש עציון, אנשים כמוך שום. 20,000 איש ואתה שקטים פרחים, שתי אחיות, 20,000 אחים.
העושה שלום במרומיו, יעשה שלום עלינו עם בו הסתר, שלא תזכה לראות כבר שום. לכן הגיעו הנה מזקן ועד כתום, מחיפה מגוש עציון, 20,000 איש ואתה הראשון, 20,000 איש אחריך שום. צועדים בשקט עם פרחים, שתי אחיות, 20,000 אחים. אחים, 20,000 אחים.
זה קרה בארוחת ערב ראש השנה ב-2003. בני הזוג שרה ואייל יברבוים ערכו לארוחת החג את שי ושירה אברהם, והתינוקת שזה עתה החלה לזחול, שקט. בחדירת מחבל אמש ליישוב נגוהות שבדרום הר חברון נרצחו אזרח ישראלי בן 28 ותינוקת בת 7 חודשים. מחבל נקש על הדלת. הוא דפק על דלת הקרוון הזה, ומשנפתחה הדלת ירד צרור פנימה. אייל בעל הבית ניגש לדלת ונורא, וכוחותיו האחרונים טרק את הדלת. המחבל המשיך לראות צרורות. חייל מילואים שהתארח בבית השיב באש, המחבל התרחק אבל המשיך לראות לעבר הקרוון. כוח מילואים ששמע את הירי הגיע למקום והצליח להרוג את המחבל. אייל יברבוים נפטר מפצעיו. גם שקד הפעוטה בת 7 חודשים נפטרה מפצעיה כשהיא נישאת ברגעיה האחרונים בזרועות אביה. באיפוק ובדממה הובא אחרי הצהריים למנוחות בכפר הרועה התינוקת שקד אברהם בת 7 חודשים שנרצחה בפיגוע בנגוהות בליל ראש השנה. בדרך הארוכה מבית הכנסת דרך השדות והפרדסים נשאו את שקד. בחלקת הקבר הזאת שנשמרה לסבתא רבא נטמנה התינוקת הקטנה שקד אברהם. ערב טוב. נולדתי שנה אחרי ששקד אחותי נרצחה ולא הכרתי אותה. הוריי, קראו לי בשם יונתן חיים, כי הקדוש ברוך הוא הציל אותה מהתופת, נתן להם חיים ואת הזכות להמשיך ולתת חיים לי ולאחיי. אנחנו 5 ילדים שנולדנו אחרי הפיגוע. נועה, רננה, יאיר, אורה ואני. אמא שלי אומרת שבכל אחד מאיתנו יש משהו משקד. בעצם החיים שלנו מחיה, מזכיר ומנציח אותה. שקד אחותנו הבכורה, שלא הכרנו, שלא איתנו, אבל אנחנו רואים אותה בעינינו. היא חלק גדול מהחיים המלאים, השמחים והמאושרים שלנו. ערב לי כותונת
הכי מרגשת שיכולה להיות, ילדי ארגון היתומים ואלמנות צה"ל, ילדים שאבא שלהם נפל במלחמה. דף חדש אתה נוגע ביום הזה תישא תפילה תדע שיש מי ששומע אל תוותר מיד ויש לך מרחק ללכת אל תוותר מיד אם לא עכשיו עוד שנה היום הזה הוא התחלה תחשוב אתה יכול אחרת והתשובה לשאלה בתוך החיים
איש יודע ערב טוב, שמי שי אפרתי. אבא שלי יהוד נהרג בפעילות מבצעי של סיירת צנחנים ברצועת עזה בשירות המילואים. הייתי אז בת 3. אני מאחלת לכולנו שהלוואי ולא יהיו עוד מלחמות. אני מזמינה את החיילים לשיר איתנו את התקווה. כאן תמה התוכנית שירים לזכרם. הקהל מתבקש להישאר במקום עד צאת הפמליות. תודה וערב טוב.
אזרחות, שאנחנו יודעים גם על פלורליזם ועל כל...